כל דבר שניצור בבלנדר הוא אובייקט, הכל. יש סוגים שונים של אובייקטים, כמו מש, קרב, מצלמה, תאורה, ריג ועוד. האובייקטים הם כלי קיבול של אינפורמציה מסוג ספציפי. ב-Viewport, בתפריט Add, תראו את כל הסוגים. כל אחד בעל אייקון שמייחד את הסוג שלו. בתוך כמה מהסוגים ישנם צורות בסיסיות להן אנחנו קוראים Primitives. ניצור אובייקט מסוג Mesh ונתחיל עם צורה בסיסית Icosphere. שימו לב שהאובייקט שיצרתי נוצר היכן שה-3D קרסור שלי. בעזרתו נוכל ליצור אובייקטים במיקומים שאנחנו בוחרים. הקפצתי את ה-3D קרסור שלי ואני אצור עוד Mesh. Add, Mesh, Monkey. בואו תיצרו אובייקטים מסוגים שונים ובעלי צורות בסיס שונות. כאשר אנחנו יוצרים אובייקט, למעשה יצרנו שני דברים. 1. האובייקט. 2. האינפורמציה שבתוכו. אם ניצור אובייקט בשם empty, נוכל לראות מהו אובייקט לתפארתו, אחד שנוצר ללא אינפורמציה פנימית. זה לא באמת משנה עם איזה צורה נתחיל, זהו רק סיממן ויזואלי. אתם רואים? זהו אובייקט ללא אינפורמציה בתוכו. מה מגדיר אובייקט? נוכל לראות בלשונית של ה-Object Properties בראש ובראשונה מיקום בחלל, מקום, סיבוב וגודל. אין אובייקט ללא ההגדרות הללו. ומה מגדיר את הדאטה? זה כבר תלוי בסוג האובייקט. בלשונית של הדאטה נוכל לראות שלמצלמה יש אינפורמציה על העדשה, לתאורה אינפורמציה על עוצמת פנס ולטקסט גופן ועימוד. כל סוג אובייקט והדאטה הייחודית לו. בואו ניתן להם שמות שונים כדי להבהיר את העניין. זה יהיה Object Cone, ולדאטה שלו נקרא Data Cone. ניתן שמות גם לאובייקט הזה. לאובייקט Object סוזן ולבפנים Data סוזן. אנחנו אפילו יכולים להחליף את הדאטה של האובייקט בדאטה אחר, ותראו שהיא בלתי תלויה באובייקט עצמו. עכשיו יש לי שני אובייקטים שונים, עם שמות ייחודיים ומיקום סיבוב וגודל ייחודיים בחלל, אשר חולקים את אותו הדאטה בתוכם. כל שינוי שיעשה על אחד מהם, יעשה גם על השני. אובייקט יכול להכיל יותר מהסוג אינפורמציה ייחודי לו, אלא גם עוד סוגי דאטה כלליים יותר, כמו חומרים שמיוחסים לאובייקט, מודיפיירים, קונסטריינים ואנימציה. לחיצה על אחד מהם באוטליינר תשלח אותנו ללשונית הרלוונטית להגדרות שלו ב-Properties Editor. האובייקט הוא כלי קיבול לכל המאפיינים השונים שבחרנו לחבר יחד, והוא משנה אותם למיקום ספציפי בחלל. כמו שאמרתי בהתחלה ואני מדגיש, כל דבר בבלנדר הוא אובייקט, ובשיעורים שונים נתמקד ביכולות של כל אחד מסוגי האובייקטים השונים. הבנתם את זה? מצוין. נתראה בשיעור הבא.